Shalom everyone, I'm with my uncle Rabbi Yehuda Zerubbabel. Very, very big schot over here, big Talmid Chacham, very great person. Just share a word with regards to the importance of coming to Israel and for a message for Am Yisrael. אני מדבר בעברית. היום אנחנו נמצאים במצב מיוחד, וכל הרבנים מודיעים שכל היהודים צריכים לעלות לארץ, כי בעזרת השם, ביד המשיח קרוב. Amen. וכולנו צריכים להתאחד, לבוא לארץ, כי זה השעה, זו השעה, ויום ליום נעשה יותר גבוה. וכמה שיותר מהר, יותר טוב. כל אחד צריך לחשוב איך לצאת מהגולה, ובסופו של דבר, אחרי 2,500 גלות להגיע לארץ, וכולנו להיות ביחד, בעזרת השם, נקבל את בני המשיח, כולם ביחד. זה צריך להיות ככה כבר, מספיק. מגלות. אמן. ובעזרת השם בקרוב, כולם פה בארץ. בעזרת השם ניפגש לטובה. אמן.